בלבד יכולות להשיג את אוהד בוזגלו. מי שלא תספיק, יש לה עוד הזדמנות ביום חמישי, אבל זה הכל חבר'ה. אז לאות כמה שיותר מהר, לגשת לטינדר, לגריינדר, אני לא יודע איפה הוא נמצא, ללכת לשם ולהתחיל לסווייפ. תתחילו לסווייפ בשביל להשיג את אוהד בוזגלו, חבר'ה. תודה הילה רוט, תודה. אם אני צופה באח הגדול, לא. מקסימום שבוע הבא, כן, מקסימום שבוע הבא, אבל עד שבוע הבא הוא יהיה כבר משומש יותר. אני לא יכול, איזה כיף שאתם מעלים לי חיוך על הבוקר. גיא אוכמן מעלי אקספרס לגמרי. אז ליאור, כל הבנות שנמצאות כאן, עם חשקה נפשכם בגבר מדהים, מסוכס, עם מודעות עצמית על 100, אוהד בוזגלו היום רווק על פי חוזה, לא לשכוח. אז היום זה אחד מהיומיים השבועיים האלה שאתם יכולות להגשים את החלום שלכן ולגשת ולהציע את עצמכן ל-24 שעות פחות, כן? כבר התחיל היום, אני לא יודע כמה נשאר מהיום, אבל מאתמול בחצות יכלתן זה, אז יש לכם עוד פחות מכמה? 14 שעות, משהו כזה, לנסות באמת להשיג אותו. אז בנות, אם אתן רוצות, אוהד בוזגלו היום ל-24 שעות בלבד רווק, אז אתן יכולות. דרך אגב, הבת זוג שלו אבל לא רווקה, אז אם אתם רוצים ללכת זה, היא החוזה לא תופס, בסדר? עמוס תמם לא אימץ את הקונספט, איי, עמוס תמם. דודו, מה קורה דודו? היית רוצה שאני יאמץ את את הדבר הזה, אה? כולם היו רוצים שעמוס תמם יאמץ, אבל עדיף שלא. אני מעדיף באמת שלא לעשות זה. איזה כיף חכות את עמוס תמם על הבוקר. בוקר טוב לכם. מדהים דודו. נהדר, תראו נולד חיקוי. באמצע הלייב הזה. פעם ידעתי להגיד רק דודו. מעיינים דודו. אבל מה אתה עושה דודו? אבל תראו מה זה. נולד לו בזכות הילרות. נולד חיקוי של עמוס תמם. כאן באמצע הלייב. איזה מטורף. זה כמו שנולד לי אז, אמרו לי לעשות את זה כמו שנולד לי אז, אלון בן דוד, זה גמר לי את הגרון, אבל זה היה... זוכרים את... מי יודע מי זה אלון בן דוד? ביקשו ממני פעם חכות את 9 מילימטר, ופתאום הרגשתי שהצבע הוא לא אותו צבע. הרי אח שלי היקר זה 9 מילימטר. אבל אם אתם רוצים אלון בן דוד... לרדת יותר נמוך, ולדבר על העובדה שנציג חיזבאללה בשומרון לקח אחריות על הפיגוע היונית, עוד דברים שאנחנו יודעים מהרמטכ"ל. וואו, איזה קול קשה זה. והבן אדם מדבר ככה כל הזמן. איזה פסיכי זה להיות עם קול כזה. אני לא יודע איך הוא לא, כאילו אני הייתי עם סטרפסילס כל היום. זה פסיכי. רותם קה, בוקר טוב מותק. אם עמוס תמם יעשה את זה אל אותו, יאללה, עמוס תמם. תחשבו, אם אני הייתי עושה דבר כזה, זה נוראי זה היה. היה לי תור של שבורים כאלה, כל מיני ביטוח לאומי. אני נראה כמו החמור משרק. אבל אני גבר, לא הייתי חושב על לעשות דבר כזה. תחשוב איך הוא צועק כשהוא גומר. זה אני חולה על זה, לקחת אנשים שאנחנו לא מדמיינים אותם בסיטואציות מסוימות. רגע. זה טוב. אוי, יונית. יונית. רגע, יונית. חברה שלי פה מאחורי המצלמה, היא עושה לי... בטוטנאם, כל הכבוד לו, מנור סולומון, ילד טוב, מגיע לו. ילד באמת טוב. דודו, מה קורה דודו? הוא בסדר?
רוצה שאני אעשה את המשחק הזה גם אצלי במשפחת עמם. שלישי וחמישי שאני אהיה פנוי. מה אני אומר על פדיקסול? אחלה רעיין. מתי יעלה בערך פרק הבא של פמה ליום חמישי הבא? אנחנו לא קשה מאוד לעבור למתכונת של כל שבוע, כי זה עדיין לא רווחי ועניינים ו... יוצא כסף הרבה, ואומנם התוכן מאוד ויראלי וזה עובד, ו... מנסים למכור את זה כרגע כדי שאני אוכל באמת לעשות זה כל שבוע, נראה. כן, באיזה שעות הוא פנוי בקולוניביץ', כ... מה דעתי על עדן חסון? איזה מגניב אם הוא יקרא לבן שלו שחר. לא, אין לי כוח עכשיו לגרוקים על הבוקר. אנחנו באנרגיות. בוקר טוב ליקיר כהן, בוקר טוב. כמה יקיר כהן יש במדינה, זה מטורף. בוקר טוב לאלעד פלוטניק, שהוא לא אח של שיר פלוטניק, ואין להם קשר לרבית פלוטניק. שלום לרועי אוחיון, בוקר טוב. שלום לנגוסו, מה העניינים כפרה? ילון בן דוד היה נשוי לעירית לינור, זיווג מאוד מוזר. וואו, זה נראה לי הסקס הכי משעמם. עירית לינור היא סוג של מתי כספי באישה. אותם הבאות פנים. עירית לינור הייתה יכולה לגלם את המונה ליזה. כי אתה לא יודע אם חייכת? היא לא מחייכת. זה חיוך? לא. אם חייכת? אם חייכת? ואמא שלך, תסתכל עליה רגע שנייה. זה... היא לא מחייכת, היא יוצרת נוד, מה? אני לא יודע. המון אליזה, מלא אליזה, ים של אליזה. מלא אליזה יש, המון אליזה. בטח אבא, איזה לייב של כיפי. לייב של צחוקים על הבוקר. אלון בן דוד נראה לו רע, לא ברור. גם היא לא נראית רע, בואי, זה שהיא נראית כמו התמונות האלה שאתה מקבל. אתה רואה, זו דודה שלך בשואה. ככה היא הייתה, שהיא הייתה צעירה בטרבלינקה, אתה רואה? זה, אבל היא לא מכוערת, לא צריך להגזים. נראית אווירות של סרט משנות ה-70 על השואה. כזאת היא שחקנית ראשית, אבל. אני מאלה שכאילו היא הייתה סטארית של הסרט. היא מגלמת את אנה פרנק. מבינה? אם אנה פרנק הייתה חיה, עירית לינור. את מבינה? איך אתה עירני בשעות האלה? מה הסוד? מה הסוד? הילדות שלי מעירות אותי ב-6. אנחנו רוצים חלק עיתונים, ואז אחרי זה אני מתחיל את היום שלי בכיף. כל הכבוד לו. לא יודע, אני לא עוקב אחרי מבצעים בג'נין כפרה, רק ביש חסד. שם לעשות מבצע זה כמו כפל מבצעים בסופר רגיל. מה זאת אומרת? כשאתה מגיע ליש חסד אוטומטי, המחיר זה כמו אחרי ההנחה של ההנחה של ההנחה של המנהל כבר. זה מטורף. מצאת פתרון, מצאתי אחים. לותר, יודם אס ליקר. מי אתה בכלל פישר? לותר, I am your father, לותר. What did I ask you, לותר, you douchebag, דם אס ליקר? What? To buy some new shoes for your mama? Motherfucking shoes for your motherfucking mama. Mother. Motik. מי אתה בכלל פישר? איך רונה לשימון יכולה להגיד לרקדנים שהם לא יודעים לרקוד? קודם כל, אם יש מישהו בשופטים שם שראוי להגיד לאנשים איך לרקוד, זה רונה לי, לפני שהייתה שחקנית בכלל. יש לה, אני חושב, היא למדה לימודים גבוהים למחול וזה בבריטניה שנים, והיא רקדנית בחסד, היא הייתה בבלט ובקלאסי, והיא מטורפת לגמרי בזה. מה אתה מקשקש, אחי? היא גם יכולה להגיד למתמודדים אם הם יודעים לרקוד, והיא גם יכולה ללכת להגיד למסתערבים אם הם בסדר או לא. מה יש? איך קוראים למערכון ששאולי אומר תודה? שאולי אומר תודה? זה השם. תודה לך, טוביה. זה, אתה יכול למצוא את זה ביוטיוב, זה תרשום, שאולי אומר תודה לטוביה צפיר. זה מה הוא אומר. בטח. תודה לך לא רק על מי שאתה ומה שאתה ואיך שאתה, אלא גם על כיצד שאתה. תודה לירמית פריינטה.
תודה לי. כמה שמות הוא זורק שם סתם, אבל שמות שכיף להגיד. ירמית פריינטה, איזה שם מטומטם. פריינטה. איזה כיף. אנרגיה, אני מרגיש כאילו אני מסטול על הבוקר וזה נטו מפרחים וזה, איזה כיף. אמא, יש פה דבור, מלח מים, מלח מים, מלח מים, מלח מים, מלח מים. מלח, יא פישר. לך מפה, מלח, אמא, איזה עוקץ יש לו, יש לו עוקץ. כאילו הוא מגדל כלב ולובש מדים. מה זה העוקץ הזה? תלך מפה, פישר. כמה צוף אתה רוצה? אפשר להתייעץ איתך על משהו בפרטי? אני, אין לי הודעות בפרטי כפרה. תשלח ליהודה, הוא יעביר אליי. או ליהודה, או לדרל. מה המערכון הכי אהוב עליך של מה קשור? את האמת, החיקוי שלהם לצ'רלי וחצי וחגיגה בסנוקר, ב... לא זוכר איך קראו לתוכנית הזאת, חל תרבות, משהו כזה. עם התוכנית עם אדיר מילר שהייתה להם, או תשחרר את הילד, או בא לשים לך בקוס כפרה. כפרה עליך, אתה יודע מה אני אוהבת. בטח שאני ידע למה, אם אני לא ידע מידה, מידה, תסלב עידק, מידה. אחלה, בבי, לי תשים וליל שוקו. ריבי, מה לשים לך? את רוצה את זה בכוס או בגביע? כפרה עליך, אתה יודע במה אני אוהבת. בטח שאני אדע למה אני לא יודע. שים לה בגביע, יאללה, שים לה בגביע. שים לה את הטפוואז. פרווקטה. להם מלא, קשה לבחור אחד. רוני, אם היית יכול להחליף את השם משפחה לשם משפחה ספרדי קליט, מה היה מתאים לי? ספרדי קליט? קודם כל גונזלס זה ממש יעני, גונזלס זה כזה כיף, רותם גונזלס. אתה מבין, הם מדברים פרה, קורטלו, לדלו, ופתלו. חלק, עכשיו לחלק האומנותי, נעבור לחלק האומנותי של פלד. של נצ'י נצ' סליחה. גם חרקות של פלד נמצא שם מבחינתי, אבל לא הרבה אהבו אותו, אז אני... זק נבוש. רגע מפחיד, כן. אין לי הודעות, שלב רוסון. שלב רוסון? מה זה רוסון? רודריגו גונזלס, טעות שלי, יהיה פודקאסט עם מיכאל סוויטה, יכול מאוד להיות. יש מסע שאנחנו נעשה פודקאסט עם מיכאל סוויטה, ונראה מה לאן זה הולך. אני כיוונתי למיקרופון למקסימום והדיסק של השבט, אבל גם טוב, אתה כיוונת. בסדר, כפר, מיקרופון למקסימום זה אלבום ההיפופ הכי טוב שיצא פה, אחי. לך תשמע את ההיפופ הזה מול האלבום של וייבי שהיום, תבין כמה רע פעם היה מביך, מה יש לך? כפר עליך, גינדי. אני ונינה ברוש לא בקשר, לא. נינה ברוש מחקה שוב את הטיקטוק, נינה ברוש, אין מה לעשות. אף אחד לא מצפה לקאמבק שאף אחד לא מצפה לו. צריך לגבות בשירים, לא בהבטחות. גם אני אומר אוטוטו ואוטוטו, אבל אני עושה שירים. תן לנו חיקוי של מישהו מהספור. מה קורה כפה? זאת ש... יש לך משהו עצוב בעיניים. אימצתי את המשפט שלך, לא באתי לעולם הזה כדי להיות אהובה, אז תודה לך על השראה. בכיף, הילה רוט. הילה רוט, יש לך שם טוב. הילה רוט. מבין, זה שם שמצטטים אותו בעתיד. וואנה, איך הילה רוט הייתה אומרת? איך הילה רוט? מבינה, זה טוב. מאז אסתר רוט, לא היה לנו פה מישהי שהיא רוט. תוציא שיר כמו אין קדוש בכנען, טוב.
אתה תחזור ליוטיוב, בוודאי. יש לך חיקוי של נינה ברוש? לא, אני לא דוגמן, אני מכוער. פישר שכמוך, אני יודע, נעלבתי. תעשה לנו, פה גדלתי, פה גדלתי. הנה, ליד העץ הזה פה. היה בניין 4, 5, 10, 20 קומות. פה היינו משחקים ג'ולים למטה פה. אתה רואה? הנה פה, כאן. רגע, אתה יודע מה בעצם? זה לא היה פה. חכה רגע, הנה זה. זה היה פה בכלל. אתה רואה פה? היה איפה הרגל? אתה רואה? פה. היה בין השתי רגליים של הזה היה נדנדה, הייתי מתנדנד, פה התנשקתי עם נורית. כפרה עליה. מה דעתך על קורט קוביין? אחלה. אם הוא לא היה קיים לדיימון דלס פייג' לא היה מנגינת פתיחה ב-WCW. בטח אבא, בטח, יופי, תשפך. לא, אבל אני אוהב לעשות צחי גראד, זה החדש לי. אני אוהב כאילו לקלס לדמות ולא לצאת ממנה. זה דמות עם ביצים, עם וויבוס. נותנת דוגמאות, מטאפורות. מנגישה דברים לאנשים טומטמים. מי רוצה שאני אשאר צחי גראד מעכשיו עד לסוף היום? כל דבר שצריך לפתוח בו את הפה, אתה בוס, זה משהו מטורף, אחי. בוס, איזה מילה, אני בוס, אחי. נסתער איתו. חמוד, איך לישון חמוד? ישן. אז תער איתו. הוא הראשון שעסקת. ראית ליגת הקיץ, לא כפרה, תן לנוח קצת. עשה חיקוי של זוטה מהספור, רב עם יגאל לנאצי מהבורר, אם אתה יכול. איציק, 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 איפה איציק? מי זה איציק? על מה אתה מזיין את המוח? מה אתה רוצה? אין פה איציק. איזה איציק? ססה בן זונה הזה, שברתי לו את הרגליים, קבעתי אותו חי בחורות ראשון יחרה. מה אתה רוצה? שמעתי, יש עליך איזה כרטיס עם הרבה כסף. מה הסיכוי? אני משחרר אותך מהעול של הכרטיס הזה. לא, מה פתאום? מי? אתה נאצי? לא, נאצים שונאים יהודים, זו אתה. הוא יהודי. לא, אני יהודי. איזה שטויות. המתאפקים שמגיעים לישראל או משהו חוץ מסטינג. קודם כל, רוב ון דאם מגיע, רקישי מגיע. מה יש לך? דוד של דרוק מגיע רקישי. האבא של האוסוס, יש לך קרוב לשבט, יש לך את האבא של הרוסוס, האוסוס, ויש לו, הוא בא בחוטיני, רק אישי. ורוב ון דם יבוא לעשות לך, אני רוב ון דם. אתם מבינים? הוא יבוא לו, אני רוב, אבל אני בא לראות את סטינג, יגנו, ואני קונה לי בוקס שם של 900 שקל כרטיס לשבט בזה. אני הולך לראות את סטינג, הבן אדם שבגללו אני מתאפר רסמי, יש לי אפילו תמונה עם האיפור של סטינג בהופעה שלי ב-2014-13. כן, אני הבוס, חריף, קרא לי הט סוס, חם לה בישבן, אביית כיסוס, שוס. איך אתה ממליץ לי לענות לאנשים שאומרים לי שאני שלילית ופסימית? תגידי להם, אתם חיובים ואובייקטיביים. מה אכפת לך? תעני להם מה שהם רוצים לשמוע. לא אמור לעניין אותך מה הם חושבים עלייך. תגידי להם, נכון, אני שלילית ופסימית. תנו לי סיבה להיות חיובית ומאושרת, ואני אהיה. סטיב בורדן. הגזמת לנועה לא שמים 900, כן, אבל נועה לא מעניינת. סטינג מעניין אותי, מאוד. אני גדלתי על סטינג. ג'וקר סטינג? לא, לא הג'וקר סטינג. ג'וקר סטינג, התלהבתי מאוד שזה היה ב-TNA בעניינים, אבל זה כבר היה אחרי שהייתי בתוך הדמות של ה... היה לי את ה... פעם אחת היפרתי את עצמי, את האיפור הראשון שהוא עשה ב-TNA, שהוא זכה בעלי חולצה בלי טופיה. אני מכנס אדום עם הקרב בצד. והיה לו איפור שהוא כאילו הקרוסטינג, כאילו עם הצדדים ועניינים, אבל בין הפס השחור האמצעי לפס השחור של הצד, הוא עשה... כמו מין מפל אדום כזה, שזה היה מאוד יפה. סטינג זה אחד ההשפעות היותר גדולות שלי. שהיה את הסיפור אז,
וואו, עם המנגינה הראשון. Through the shadows of a once great man has risen a curse, a wrong that must be righted. This is Sting. איזה מטורף זה היה. איזה סיפור. ג'ף הרדי, טוב. הוא לא מעניין אף אחד, אחי. זה ידוע. ג'קי צ'אן מול ליאם ניסן, מי לוקח בקרב? ג'קי צ'אן, עם כל הכבוד, לא הרבה אנשים יודעים שהוא עושה את כל הפעלולים בסרטים שלו. בן אדם פסיכופת. ליאם ניסן, הוא ידבר מפחיד. Hello there, Jackie. You know, in a phone call, I will probably kill you. But face to face. מה דעתך, הדמות הכי טובה מבחינת עלילה חוץ מסטינג? לא, סטינג לא היה לו עלילה כזאת טובה, הוא פשוט יש לו longevity, כאילו WWE פספסו אותו ממש, לא יודעים שהוא היה אמור לנצח את סט רולינס אם הוא לא היה נפצע באותו קרב עם הזריקה הזאת על הטרנבקל, אבל כאילו הוא היה אמור לנצח את סט רולינס ולפחות לקבל סוג של final farewell מה-WWE לפני הכניסה שלו ל-Hall of Fame, היה אמור להיות לורן. ומי שרואה אותו עכשיו עם דרבי אלן ב-AEW, אז הוא יכול לראות, קודם כל יש לו עוד לפחות 10 שנים של לתת בראש, כאילו הוא עדיין במצב טוב, in-ring performance מדהים, הבן אדם קופץ לכם מגבעים מטורפים, והקריזמה שלו לא נגמרת, אז כאילו הוא ממש בדמות, يعني, זאת אומרת סטינג זה דמות אייקונית בעיניי. ‫25 שנה ל-Helen Selvin Foley לטייקר, ‫מה אתה אומר על הקרב? ‫וואו. ‫כשיו, מה שמיק פולי אכל בקרב הזה, ‫זה היה פסיכי לגמרי. ‫כאילו, אם מיק פולי לא היה ב-WWF וב-WWE דאז, ‫וזה, וואו, לא היה לנו כל כך הרבה פוטג'ים ‫של אנשים שמתרסקים מתוך כלוב למטה, ‫מתים, נופלים לי עם אג' על כל מיני נעצים ונשרפים חיים ונתפס לו נגד, לא האוזן, האוזן נתפסה לו, כך הוא איבד את האוזן שלו, אבל אין את זה בווידאו, אבל שנתפס לו השיער נגד, מי זה היה? טרי פאנק ב-ECW, הם עשו קרב של אין חבלים, יש